עכשיו נדבר על הביטוחים הסיעודיים, משבר הביטוחים הסיעודיים. אתמול הכריזה ההסתדרות על סכסוך עבודה כללי במשק, על רקע כוונת האוצר לאסור את חידוש הפוליסות הקבוצתיות. עורכת הדין אורנה ינובסקי, שלום, לילה טוב לך. מומחית לנזיקין וביטוח. קודם כל, בואי נסביר, באיזה אנשים מדובר בעצם? אנחנו מדברים באנשים שהיו מבוטחים בעבר בכל מיני פוליסות ביטוח קולקטיבי. פוליסת ביטוח קולקטיבי זה כאשר גופים מסוימים רוכשים מחברות הביטוח בעבור העובדים שלהם פוליסה שהיא בדרך כלל יותר זולה ובדרך כלל פותרת אותם גם מחיתום, כלומר מבדיקה אישית של כל אדם ואדם שמצטרף, וזה איזושהי סוג של הטבה שניתנת לעובד על ידי מקום העבודה שלו. אז חי אדם ככה במשך עשרות שנים, מקום עבודה מסודר שיש לו ביטוח סיעודי אם וכאשר יידרש לו, ואז באה המדינה ואומרת, מפסיקים את הביטוחים הסיעודיים? מפסיקים אותם לא מתוך זה שהייתה מחשבה מאחור. המחשבה הייתה שבעצם הביטוחים הסיעודיים האלה שנראו מאוד אטרקטיביים, ואנשים הרגישו מאוד נינוחים שיש להם ביטוח שיעמוד מאחוריהם, היה בה איזושהי עלייה וקוץ בה. היה בהם איזשהו סעיף שאפשר לחברות הביטוח להפסיק את הביטוח בזמן שלא לחדש ביטוח למי שהם לא רוצים לחדש אותו. ואכן, ככל שאנשים הלכו והזדקנו, חברות הביטוח הלכו ופלטו אותם. והיה מתווה שהיה נוח לחברת הביטוח, אנשים צעירים בפנים, אנשים מבוגרים בחוץ, כמובן שאנשים המבוגרים הם אלה שצריך לשלם יותר ביטוח. רצו למנוע את הדבר הזה, אני לא אכנס להיסטוריה, היסטורית במשך שנים, כל השומרים, שומרי הסף, לא שמרו כהלכה, לא עשו את מה שהיה צריך לעשות. שומרי הסף במקרה הזה, המפקחת על הביטוח במשרד האוצר. גם והאוצר, ואפילו ההסתדרות, שבעצם נתנה למצב הזה למשך שנים רבות, היום מנסים לשפר אותו. אז מה בעצם הולך לקרות, לפחות בשלב הזה, בראשון בינואר? לכאורה, היה איזשהו הסכם שחברות הביטוח ימשיכו פוליסות קיימות. פוליסות קיימות. אבל התנאים יהיו גרועים יותר, התשלום שישלם כל אדם, הפרימיה תהיה גבוהה הרבה יותר, והפיצוי שהוא יקבל יהיה נמוך הרבה יותר. הרעת תנאים. ההסתדרות לא רצתה בהסכם שכזה. מעבר לזה, יש לנו גם שכבה של אנשים שכבר נפלטו בעבר, עד הרגע הזה, מחברות הביטוח. כלומר, הם חסרי ביטוח. אם יש להם איזשהו מקרה סיעודי, אין למשפחה לתמוך ולממן. היום גם אף אחד לא ייקח אותם, משום שהם אנשים מבוגרים, חולים, שהם מועדים לפורענות הרבה יותר מאנשים צעירים, ולכן חברות הביטוח לא חפצות בהן. ואז ההסתדרות מנסה למנוע את הדבר הזה, ולהגיד, אוקיי, תמשיכו קודם כל את הפוליסות הקיימות. ואחרי שנמצא פתרון ראוי והוגן, בואו נמשיך משם הלאה. זה הפתרון, זה מה שהם מנסים לעשות היום. כן, זה מה שמסתמן, וגם כנראה מה שיעשה שר האוצר. אנחנו מודים לך מאוד על מורה הנבוכים בעניין הזה. תודה רבה לך. תודה רבה לכם.